אני אספר לכם את הסיפור. הסיפור הזה הטריד את מנוחתי כמעט שבוע, ותפסתי את הרעיון שמונח כאן. אספר לכם סיפור. באחד השיעורים שלי יושב יהודי באמת נכבד מאוד, מאוד מפורסם. שבוע שעבר, ביום חמישי שלפני ראש השונה, ערב פרשס, ערב שבש קודש ניצובים, הוא בא אליי לפני פרשס ניצובים, הוא אומר לי, תשמע, אני יכול לדבר איתך אחרי השיעור כמה דקות? כן, בבקשה. הוא בא, מספר לי סיפור. אני אשנה קצת מהסיפור, פשוט כדי לא לתת סימני זיהוי יתר על המידה, אני אספר את הסיפור, תשמעו מה הוא מספר. הוא מספר לי שהוא היה ילד קטן, לא היה להם בבית מה לאכול. לא היה להם מה לאכול בבית. אבא שלו היה קשה יום, בקושי הפרנסה. הוא לא מתבייש להגיד לי ככה בפה מלא, אומר, אתה רואה אותי איך אני ככה מוכר פה, נכבד מאוד, אני נברתי בפחים והוצאתי אוכל. אספתי אוכל בפחי אשפה, גם אני וגם האחים שלי. לנו אוכל, לא היה מה לאכול. היינו באים לבית ספר, אף פעם לא באנו עם שקית אוכל. לא היה אוכל בבית. הלכו לישון על קיבה ריקה, וקמו עם קיבה ריקה, והלכנו לבית ספר מתוך תקווה שהילדים בבית ספר יביאו אוכל, ויש שם הרבה אנשים שיש להם מה לאכול, והם לא אוכלים את הקשה של הלחם, הם זורקים את הקשה של הלחם לפח. הקשה של הלחם זה היה הדובדבן בקצפת שלנו. אם היינו זוכים לאכול קשה של הלחם ולא מלפפון רקוב, זה זכינו לקצפת עם דובדבן. הבנתי מה פירוש קשים מזונותיו של אדם. הקשים זה היה המזונות שלי. הקשה של הלחם. אכלנו את זה והייתי רואה כמה פסים קשים כאלה, הייתי יורד לאחים שלי הקטנים, נותן להם שיאכלו גם הם כמה קשים, זה היה ברכת המזון שלנו. ככה גדלתי. בשכונה איפה שאני גרתי גם לא היה בפחי אשפה אוכל. הלכתי לכונות אחרות, איפה ששם היו אנשים יותר עמידים, שם הלכתי לחפש אוכל. גדלתי, נהייתי בר מצווה, הלכתי ללמוד בישיבה. יום אחד אני מגיע ערב תשעה באב הביתה, אני רואה מודעה בבית הכנסת, מחפשים עובדים. לאיזה מפעל? מחפשים עובדים. אמרתי, כסף אני צריך, אין מה לאכול בבית, אני הולך לעבוד שמה. אני אעבוד מיוד אב עד חפתחת, עד חפתת אב, שלושה שבועות, תרוויח כמה לירות, יהיה לי קצת ללבוד חליפה אולי, קצת אוכל. באתי אליו, אומר, אם תעבוד, תקבל נגיד 10 לירות על שלושה שבועות. קבל 10 לירות, אומר, 10 לירות זה סכום שיכלתי לקנות גם חליפה, גם כובע, 10 לירות, עוד נשאר ריזרבות. בקיצור, עבדנו שלושה שבועות, הגיע תאריך חפתת אב, המנהל קורא לכל העובדים, כל העובדים, אחר הצהריים, לפני שהולכים הביתה, ואומר, תשמעו חבר'ה, היום גנבו מהחדר שלי טרנזיסטור. היום אני אומר למישהו טרנזיסטור, הוא לא יודע מה זה. הוא שואל אותי איזה MP זה היה. טרנזיסטור, היה מכשיר כזה פעם, כזה רדיו קטן כזה, טרנזיסטור. גנבו לו מהחדר טרנזיסטור. מי גנב? אומר, אני לא יודע, זה מישהו מכם. אין מישהו אחר, רק מישהו כאן מהמקום, הוא גנב. טוב, רבותיי, אם מישהו גנב את זה, שיעמוד על הרגליים ויוציא את הטרנזיסטור מהכיס, לפני שאני נכנס עכשיו ומחפש בכל הכיסים שלכם, ויהיה ביזיון גדול. אז בבקשה, מי שגנב, שיקום ויוציא הטרנזיסטור. כמובן, אף אחד לא קם. מי קם? אף אחד לא קם, כולם מסתכלים עליו, לא מבינים מה הוא רוצה. זהו, אני ידעתי בין כה מחר אני הולך, מה אכפת לי מה הוא נוהם, והפועלים מסכנים רעדו מפחד לבית הזמני. הוא מסתכל, מסתכל, מסתכל עליי ואומר, בוא הנה בחור, קורא לי, הוא מסתכל עליי ואומר, אתה גנבת את הטרנזיסטור, אתה גנבת. מה פתאום התלבשת עליי, מה? מכל השבעים, איך אתה אומר, בבקשה, תבדוק. אתה יכול להיכנס לאיזה כיס שאתה רוצה, שניים בכלל, אתה מגיע איתם עד לתחתית של הזה. אין להם בכלל תחתית. אתה יכול להיכנס איפה שאתה רוצה. הוא מסתכל עליי, הוא אומר, אתה גנב. אמרת לו, הנה, תבדוק. מה, אמרת שתבדוק, הנה, אתה יכול לבדוק.
אומר, אני יודע איך בית את זה באיזה מקום. על העיניים שלך אני רואה שאתה גנב. אומר, מחר אני אבוא איתך חשבון. לך הביתה. מחר זה יום האחרון של העבודה. במקום לקבל 10 לירות, הוא בא, נתן לי 4 לירות, אמר לי, 6 לירות עולה טרנזיסטור חדש, אני מוריד לך את זה מה10 לירות, קח 4 לירות שמגיע לך, ולך מפה גנב! זרק אותי מהעסק, יצאתי עם 4 לירות אחרי 3 שבועות של עבודה. הסיפור הזה היה יותר מ-50 שנה. אני רוצה לומר לך, הוא אומר לי, בכל ליל יום כיפור, שאני אומר תפילה זכה, אני אומר, ריבונו של עולם, אני מוחל וסולח לכל מי שחטא כנגדי והקנית אותי ועשה לי, ושלא יענה שום אדם בסיבתי, חוץ מזה וזה, זה שמו וזה שם אבא שלו ואמא שלו וזה משפחה שלו וזה הכתובת שלו, ושלא תתבלבל, אני לא סולח לו. כל שנה, 50 שנה, אותו דבר, אותו כל נדרי, אותו תפילה זכה, לא שיניתי. עד שהוא לא שינה כתובת, לא שיניתי כלום. כל שנה אותו משפט. יופי, אז מה אתה מספר לי את זה עכשיו? לפני 3 חודשים הוא נפטר. ראש חודש תמוז הוא נפטר. עברתי ברחוב, ראיתי מודעה, הוא איננו. כמובן, היה כתוב עליו, חסית האופרישה, צדיק היקירה, קיצור. בקיצור, הוא נפטר לבית עולמו, ואני אומר לעצמי, תגיד, אדון משה, מה אתה תמשיך להגיד השנה גם בתפילה זכה? די, הוא איננו, די, מספיק. תעמוד עכשיו, הוא הבר מינן, תעמוד, תגיד, הרי אני מוכל וסולח בלב שלם, הוא כבר בקבר, תולעים, די, תשכח מהסיפור. אני אומר לך, הוא אומר, אני כבר 3 חודשים מתהפך במעיים שלי. תמוז, אב אלול, הגיע ראש חודש אלול, 40 ימי רצון, אדם מפשפש בתשובה, אמרתי, תגיד, תוציא מהפה שלך את המילה, אני מוכל! ואני לא מסוגל להגיד את המשפט הזה. בכל פעם שאני רואה את ה-70 אנשים מסתכלים עליי, יוצא החוצה מהמפעל גנף קטן, לא מסוגל להוציא את המילה הזאת סולח, לא מסוגל. הוא אומר שאתה, נו, אז מה אתה רוצה? הוא אומר, שבוע שעבר הרגשתי שאני כבר לא יכול יותר. לא יכול יותר. באתי לרב של הבית כנסת שלי, אמרתי לו, כבוד הרב, בוא תעזור לי, תעזור לי, אני רוצה לסלוח, לא יכול, לא יכול. אמר לי הרב, תשמע, יש בבני ברק יהודים, יודעים לעשות תיקון נשמות, כאלה יש להם. תלך לרב, תן לו 500 שקל, תגיד לו שאברכי הכולל לימדו לשמת זה וזה, ויגידו קדיש, וזה יעזור לך לכפר עליו. שאלתי את הרב, תגיד, אם אני אשלם, איך זה יעזור לי לכפר? לא הבנתי איך זה עובד. הוא אומר, תראה, אם שילמת 500 שקל, אתה לא תהיה פרייר, גם שילמת וגם לא מחלת. אם שילמת, אתה כבר אוטומט, גם תמחול. הרב אמר, מה שהרבנים אומרים אצלי קדוש. הלכתי לרב אחד, אמרתי, יש לך כולל? הוא אומר, כן, קח 500 שקל, נתן לי קבלה, אמר, היום ילמדו נשמעיות, ילמדו נשמתו של זה וזה. השארתי את השם שלו, ואמרו, יגידו קדיש דרבנן, זה היה היום בבוקר, הוא אומר לי, היום בבוקר, ברוך השם, היום בבוקר. נתתי ואמרו קדיש ומשניות, ברוך השם. אמרתי לו, יופי, ברוך השם. אז מה אתה מספר לי? אני שואל אותו, ברוך השם. לא, אני רוצה להגיד לך, אני לא מוכה לו. ככה הוא אומר. הוא אמר את זה ופרץ בבכי. הוא פרץ בבכי. ישבתי והסתכלתי על הבן אדם, ואמרתי, תראה מה קורה כאן. 53 שנים הבן אדם סוחב פצע בלב. העליבו ילד בן 15. הוא כבר 53, הוא קרוב ל-70. 50 שנה הוא סוחב פצע, לא מסוגל להוציא מילה, אני סולח. הוא גומר להגיד את זה, ואני שואל את הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אפשר לדעת למה שלחת אותו אליי? הקדוש ברוך הוא לא סתם עינה לידי, הקדוש ברוך הוא רוצה משהו, למה שלחת אותו אליי? מה אני יכול לעזור ליהודי כזה? היהודי סוחב פצע, הפצע שוטט ומדמם, כאילו קרה היום בבוקר.
הוא רואה את זה מול העיניים, הוא רואה את הפחים שהוא נובר בהשפעה. הוא רואה את עצמו מוטב, הוא אומר, אני נובר בהשפעה כדי לא לגנוב? עומד בן אדם עם כיפה על הראש, אומר לי, אתה גנב? לא סולח לו. קיצור, לקחתי את זה איתי בראש השונה. רציתי לחשוב, מה אומרים לאיש? עשרת ימי תשובה, הוא יבוא, הוא ישאל מה אומרים לו. רשבתי להגיד לו, במידה שאדם מודד, מודדים לו. אם אתה מבטר, כל המעביר על מידותיו, מעביר מנו. אבל אתה רואה בן אדם שכאילו זה קרה היום בבוקר, יש לו כבר נכדים, הוא שותה דם. כשלמדתי את הפסוק הזה ביחזקאל, שאומרים אנשי דורו של יחזקאל, כי חטאינו ופשעינו עלינו ובם אנו נמקים, ואיך נחיה, ראיתי משל נפלא. משל לאדם שיש לו סופרמרקט, ברוך השם, מאוד מצליח. ברוך השם, בסופרמרקט שלו, ברוך השם, יש 10 דלפקים, המחזור החודשי שלו 10 מיליון שקל, ברוך השם, ב10 מיליון שקל מחזור יש 10% רווח. 10% רווח זה 1 מיליון שקל בחודש. תורידו שכר עובדים, שכר של סבלים ומחסנאים וכל מה שיש מסביב ומסגן וסחירות, יורד לו 0.5 מיליון שקל, 400,000 שקל נשאר לו ביד, נשאר לו כל חודש 400,000 שקל, בשנה זה 6 מיליון שקל. ברוך השם, בן פורת יוסף, כל שנה מכניס לכיס 6 מיליון שקל, מס הכנסה יורד קצת, ברוך השם, הכל בסדר גמור. עובדי כמה שנים הוא עובד שם, ברוך השם, והכל זורם. יום אחד מודיע לו המנהל חשבונות שהוא עוזב. הוא קיבל קידום, הוא עוזב. הוא אומר, המנהל חשבונות עוזב, אני אקרא את זה מנהל חשבונות חדש, שעכשיו התחיל, לא צריך פה איזה דיפלומה, זה לא איזה... זה מאוד קל, הוא כבר סידר את המחשבים, הכל עובד פה, צ'יק צ'ק. לקח איזה בחור צעיר, מנהל חשבונות חדש, נכנס לעבוד, וברוך השם, הוא חותם על הצ'קים, משחרר, החתימה שלו משחררת צ'ק, עובר לגזברות, הכל בסדר גמור, גזברים לא בודקים, אם המנהל חשבונות חתם, לאישור תשלום מיידי. בסוף השנה, הוא גומר, הוא עובד כבר שנה ורבע, יום אחד מתקשר הרואה חשבון לבעל הבית, אומר לו, תגיד, אפשר לפגש איתך ל10 דקות? אומר לו, כן. מגיע הרואה חשבון, נפגש עם הבעל הבית, אומר לו, תשמע חביבי, השנה העסק שלך בגירעון של 7 מיליון שקל. מה? אם אתה רוצה מים? השנה אתה בגירעון 7 מיליון, אומר, איך יכול להיות? אומר, כבר 10 שנים אני ברווח, מה קרה השנה? אותה מחירות, לא השתנה כלום, מה דרבה, יש יותר קונים. אז מה קרה? אומר, אני לא יודע, אולי יש לך גנבים בעסק, אני לא יודע להגיד לך. אין לי מענה, אין לי. או שתבדוק אם יש גנבים, או לא, תבדוק את המנהל החשבונות החדש שלך, אולי הוא לא בסדר. עוברים על החשבונות, בודקים, כן, המנהל החשבונות הזה, רחמנא ליצלן, לכל תשלום הוא הוסיף במקום 15% מע"מ, פעמיים 15%. נתן לכל חברה מתנה, חוץ מה-15% לממשלה, עוד 15% לחברה. מה זה, למה לא? אז תנובה קיבל, וטרה קיבל, וקוקה קולה קיבל, כולם קיבלו, אמרו, זה בן אדם טוב, הוא יום יום חג אצלו, כל יום הוא נותן מענקים. הוא לא מחכה לחגים, אצלו כל יום חג. נתן ככה, קיבלו, אף אחד לא החזיר, הכל בסדר גמור, יופי, נחמד מאוד. הוא קורא למנהל חשבונות שנמצא שם שנה ורבע, אומר, אדוני, אתה יודע שאתה גרמת לי פה נזק של 6 מיליון שקל? אומר, אני? אומר, כן, בוא תראה. כל חשבון שעשית, טק, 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 הנה, תראה, הנה. 6 מיליון שקל, הנה הגירעון, זה העבודה שלך. אני לא מאמין. הוא אומר, אתה לא מאמין, אבל זה מה יש. זה מה יש. מה אתה מתכוון לעשות עם החוב הזה של 6 מיליון? הוא אומר, אין לי מה לעשות. מה זאת אומרת? תמכור את הבית שלך, תחזיר 2-3 מיליון שקל. הוא אומר, אם היה לי בית, הייתי מוכר. אין לי מה למכור. אין לי שום דבר, אין לי בית, יש לי רעיתים, אף אחד לא יקנה את זה, אני מבטיח לך. יש לי 12 ילדים, זה הדבר היחיד שאני יכול להציע. אני, אשתי ו-12 ילדים. אין לי שום תוכנית חיסכון, המשכורת פה נכנסת, ברוך השם מספיקה לכלכל את הבית. אין לי שום דבר. אז מה אתה מתכוון לעשות? הוא אומר לו, אני רוצה להגיד לך סליחה. מה? אני רוצה להגיד לך סליחה. הוא אומר, ואיך אתה תחסה את הגירעון? הוא אומר, אני לא אחסה, אין לי מאיפה.
אז מה אתה מתכוון לעשות? אני רוצה להגיד לך, מחילה. ומה עוד? זה לא מספיק, אז גם כפרה. מה אתה רוצה שאני אעשה? אין לי ממה להחזיר, אין לי. אומר, אז תיקח את התיק שלך, קח את הדברים ועוף. מה? אתה אומר לי לעוף? יש לי 14 ילדים, מחכים לאוכל, עכשיו ערב החגים אתה זורק אותי, אתה לא מתבייש? ואתה אתם דתי? איפה הרחמים שלך? והוא מתחיל לבכות. הוא בוכה, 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 והבעל הבית רואה אותו בוכה, הוא נמס. לא יכול! והוא אומר לה, אתה יודע מה? אני לא יכול לעמוד בדמעות שלך. אני משאיר אותך עוד שנה, אבל אוי ואבוי לך אם זה יקרה עוד פעם. אתה צריך להגיד לי? זה ברור מאליו. כמו שכסף סופרים פעמיים, חשבון עושים 4 פעמים. אין, זה לא יקרה עוד פעם. אני מבטיח לך, לא יקרה. עוברת שנה, עושים חשבונות, עכשיו גירעון 10 מיליון. קורא לו, אומר, מה זה? מתחיל לבכות, אומר. מה אני אגיד לך? סליחה. קורא, מה לעשות? אני לא רואה טוב, קטרק. מה לעשות? קרה. תגידו, אני רוצה לשאול אתכם שאלה. כמה זמן לדעתכם הוא יישאר בעבודה הזאת? עוד שנה? יש לך עסק? כנראה שלא, אם אתה אומר ככה. כל אחד שאני שואל, אתה אומר, מה קרה לך? יזרוק אותו בן רגע. אומר לו, תהרוס את הדברים ולך מפה. מה? אתה זורק משפחה עם 15 ילדים? ערב החגים? מה זה? הוא מתחיל לבכות. תגיד, זה יעזור לו? אדוני, תעשה לי טובה. אני לא קופת העיר. לך למשרדים, תבכה שמה. אני לא, תוכנית חיסכון. אין לי, אני לא אביא מהבית כסף. אומר, די, נגמר. שואלים אנשי דורו של יחזקאל את יחזקאל, תגיד, מה, אנחנו לא יודעים שיש פסוק בפרשת ניצבים? מה, אנחנו לא יודעים שתשובה עוזרת? כמה פעמים אתה חושב שאפשר לבקש סליחה? כמה? פותח הקדוש ברוך הוא את החשבון בראש השונה ורואה מה עשינו. אומר, תגיד, אתה יודע איזה נזקים עשית לי? למה אתה חושב שאני אשאיר אותך עוד שנה? תגיד לי למה? אומרים אנשי דורו של יחזקאל, כי המצווה הזויס לא נפלט ממך ולא רחוקה. מה, אני לא יודע שיש תשובה? אנחנו לא יודעים מה תשובה, זה דבר חדש. תשובה חשבנו עוזר פעם, פעמיים, אבל כמה? 50 שנה? כי אתה מעביר אשמותינו בכל שנה ושנה? כי אתה סלחן לישראל ומחלן לשבטי ישורון? שואלים רבותינו, למה סלחן ומחלן? כי אתה סולח ומוכל. מה זה סלחן ומחלן? הגמרא אומרת, אדם שרואה חמור רובץ תחת מסעו, אומרת הגמרא, רובץ ולא רבצן. חמור שקרה לו פעם, קרס, צריכים לעזור לו. אבל אם הוא רבצן, הוא עובד בהסתדרות, כל יומיים שביטה. אם אתה רואה כל יומיים שביטה הזאת, אתה לא צריך לעזור לו. אסור לך לעזור לו. אדם כזה, חמור כזה, אל תעזור לו. רובץ ולא רבצן. אומרים לנו חז"ל מתקני התפילה, כי אתה סלחן לישראל ומחלן לשבטי ישורון. סלחן 10 פעמים, 15 פעמים, כל הזמן הקדוש ברוך הוא סולח. בלי הפסקה הקדוש ברוך הוא חוזר וסולח לנו. זה המעלה של יום הכיפורים. התשובה היא דבר שהוא נגד ההיגיון. אנשי דורו של יחזקאל אומרים, לא יכול להיות שתשובה עוזרת. לא יכול להיות. לא יכול להיות. אתה אומר תשובה עוזרת, אנחנו אומרים לך תשובה עוזרת. אם פעם אחת חטאת, פעם שנייה, פעם שלישית, 50 שנה אותו דבר. רבותיי, תראו פצע של אדם אחד. כמה זמן הוא סבל מזה? העליבו אותו? פעם אחת. 50 שנה שהוא נושא את הפצע הזה עליו ולא מסוגל לסלוח. כמה?
50 שנה הוא סובל ולא מסוגל לסלוח. אז למה אתה חושב שהקדוש ברוך הוא יסלח לך בכל שנה? אם הבן אדם הזה סובל 50 שנה והוא לא מסוגל לסלוח? באים אנשי דורו של יחזקאל ואומרים, גם אנחנו יודעים שיש תשובה. גם אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא כתב תשובה. מתי? פעם, פעמיים, אבל 10 פעמים עם אבונות כמו שלנו, יש סיכוי שהקדוש ברוך הוא יסלח? הוא הולך לקדוש ברוך הוא ואומר את זה לקדוש ברוך הוא, ומה הקדוש ברוך הוא אומר לו? הקדוש ברוך הוא נותן לו תשובה. חי אני נאום השם אם אכפוץ במות רשע, כי אם בשובו מדרכו וחיה. למה הוא נשבע? כותב רבי צלב לזר. הוא נשבע כי דבר ששבועה, אדם רוצה לעמת שבועה. ניקח דוגמה. אם אני אגיד לכם היום, ראיתי אוטובוס ברחוב רבי עקיבא. זה יהיה לכם פלא? לא. רוב המכוניות שם זה אוטובוסים. זה לא סיפור גדול. אם אני אגיד לכם, ראיתי רכבת היום ברבי עקיבא, תגידי, לא יכול להיות. אולי ראית 30 אוטובוסים עומדים בתור, זה נראה לך רכבת. אם אני אגיד לכם, תשמע, היום נחת מסוק ברחוב רבי עקיבא, פינת רבי טרפון. תאמינו או לא? ודאי שלא. איך יכול לנחות מסוק? אם היה נוחת מסוק עם הפלופלורים שלו, היה מוריד לנו פה את כל החשמל, ולא היה מסגן שבן כהן פה. אז גם מה? נו, אז אף אחד לא מאמין, איך יכול להיות שיש דבר כזה? אין דבר כזה, אף אחד לא יאמין. אם אני רוצה שיאמינו למה שאני אומר, אתה יודע מה אני אומר? אני נשבע לך שככה היה. מה אני מרוויח בזה שאני אומר אני נשבע לך? אם אתה רואה בן אדם עם כזה זקן אומר נשבע לך, אומר, שמע, הוא יודע ששבועת שקר העולם מזדעזע והוא מוכן להישבע. סימן שזה אמיתי. הקדוש ברוך הוא כדי להוכיח ליחזקאל שיגיד לאנשי דורו שתשובה עוזרת גם 20 ו-30 פעם. מה עושה הקדוש ברוך הוא? חי אני נאום השם, אני נשבע לך שתשובה עוזרת. שתדע שגם יחטאו 5 ו-10 פעמים, התשובה עוזרת. רבותיי, למה היא עוזרת? למה שתשובה תעזור?